שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. קראתי שיש סיכון חדש לבלטות. זה תולעת קטלנית. לא יודע למה אמרתי סיכון חדש לבלטות, זה לא קשור. יש לי קצת בעיה בראש. לא משנה, יש בלטה? נהיה לי ראש בלטה. אני כל פעם אומר את המילה בלטה, בלי קשר למשפט שרציתי להגיד. בוא נתחיל מההתחלה. שלום, אני אבא קריר, אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי, תחביב נחמד. קראתי על סיכון חדש, בלטה? קראתי על משהו, תופעה חדשה, יש תולעים שהם נכנסות לתוך האף ומתחפרות בתוך תעלות האף לתוך המוח והורגות את הבן אדם ומטילות ביצים במוח של הגופה שלו, והתולעים האלה הם קטלניות, זה מאוד מסוכן. והם, הקטע הוא שהן מופיעות בהפתעה והן יכולות להרוג. מה זה? מה זה? מה זה? דווקא נעים.